היי, אנחנו סופי, אלן, אלה וענית, סטודנטיות לווטרינריה בשנה א' מהפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה של האוניברסיטה העברית. במסגרת קורס רווחת בעלי חיים נציג בפניכם נושא העוסק בהזנת עגלים בדלי, בהשוואה להזנה מפטמה מלאכותית במשק החלב. בטבע, העגלים יונקים מהאם 4 פעמים ביום בחודש הראשון לחייהם, עד לפעם ביום בגיל 6 חודשים. בממוצע, זמן האכילה הוא 4 דקות, ובהמשך יורד לפחות מ2 דקות. הגמילה מחלב היא הדרגתית ומסתיימת עד גיל 9 עד 11 חודשים. ברפתות מודרניות רבות, הנוהל הוא להפריד את העגלים מהאם לאחר ההמלטה, ולהאכילם בתחליף חלב מדלי, ללא אפשרות לבצע יניקה טבעית, פעולה העומדת בבסיס ההתנהגות שלהם כיונק. כמות החלב הניתנת לעגלים אינה מספקת והיא כ4-6 ליטרים ליום. מספר האכלות הוא מועט וגיל הגמילה הוא בסביבות גיל חודש עד חודשיים, מועד מוקדם יותר מבטבע. ברפתות אלו אנו עדים פעמים רבות להתפתחות של התנהגויות אורליות אבנורמליות, לדוגמה מציצה של גדרות ומרבץ. אם יש עגל נוסף בסביבה, נראה ביטוי של קרוס-סאקינג. התנהגות של עגלים אשר יונקים את העטינים, אזור האשכים, הפנים וחלקי גוף נוספים של עגלים אחרים. מדובר בהתנהגות לא נורמלית המעידה על תסכול העגל, ובצורך שלו לבצע התנהגות טבעית של יניקה. התנהגות זו גורמת לשלל תופעות בריאותיות בעגלים המבטאים אותה ובעגלים שעליהם ההתנהגות מבוצעת. לעגל המבצע יכולות להתפתח בעיות עיכול ושלשולים שיובילו לאובדן משקל והתפתחות לא תקינה של הכרס. לעגל שעליו מבוצעת ההתנהגות יכולים להתפתח זיהומים באזורי המציצה, אבצסים באוזניים, דלקות עור, נשירות שיער ועוד. כל אלו יגרמו לפגיעה ברווחת העגלים ולהוצאה כספית של המשק לצורך טיפול וטרינרי. לעגלים בתור בעלי חיים יונקים יש יצר אבולוציוני ליניקה שלא מתממש כלל בעת אכילה מדלי. כאשר נותנים לעגל אפשרות לינוק מפטמה מלאכותית, מתבטאת אצלם המוטיבציה ליניקה. היעדר האפשרות לבטא את הצורך ביניקה עשוי להסביר את הנטייה של עגלים למצוץ את האצבע של אנשים השוהים בקרבתם, חלקם כי מחפשים לינוק וחלקם כי רעבים ומחפשים מזון. כמו כן, עגל שמבטא התנהגות זו מגיע לתקופת הגמילה שכוללת מעבר מחלב למזון מוצק במשקל נמוך מעגל שלא מבטא אותה. התנהגות זו יכולה להימשך גם לאחר גיל הגמילה ולהתבטא בפרה הבוגרת כאינטר-סאקינג או סלף-סאקינג, כלומר מציצה עצמית של העטינים שלה או של פרות אחרות. זה יכול להוביל לעיוותים ולדלקות בעטינים, ובעקבות זאת יידרש טיפול אנטיביוטי והפרה לא תוכל להיחלב בזמן זה, דבר המתבטא גם בהוצאות כלכליות נוספות. ישנה שיטת הזנה חלופית להאכלה מדלי, המותאמת יותר לעגלים, והיא האכלה על ידי פטמה מלאכותית, המדמה לפחות באופן חלקי, את פעולת היניקה הטבעית שלהם. במחקר שנעשה בשנת 2017 בקנדה, בחנו מהי ההשפעה של צורות הזנה שונות, עם ובלי יכולת יניקה מפטמה מלאכותית, על התפתחות העגל ועל ההתנהגות שלו. במחקר נלקחו 3 קבוצות טיפול של עגלים. הקבוצה הראשונה קיבלה חלב מדלי עם חציר, קבוצת H. הקבוצה השנייה קיבלה חלב מפטמה מלאכותית עם חציר, קבוצת TH. וקבוצת הביקורת קיבלה חלב מדלי בלי חציר. זו השיטה הקונבנציונלית להזנת עגלים ברפתות. כל הקבוצות קיבלו מים ומזון מרוכז ללא הגבלה, ולא היה הבדל בכמות החלב שניתנה להם. 6 ליטר חלב ליום על פני 2 מנות, 1 בבוקר ו1 בערב. העגלים קיבלו כמות מוגבלת של חלב על מנת לדמות את שיטת ההאכלה הנוכחית ברפתות. החוקרים ניטרו מספר מדדים. הראשון הוא שקילה שבועית של העגלים, ובמקביל חישוב צריכת המזון היבש שלהם. השני הוא הפן ההתנהגותי, תיעוד ביטויי ההתנהגויות האורליות הלא טבעיות, משכי האכילה, הרביצה והפעילות היומית. השערת החוקרים העיקרית הייתה שהטיפול של קבוצת העגלים שניזונים מחציר ומחלב דרך פטמה יגרום לאפקט המצטבר הכי טוב בהורדת התנהגויות אורליות אבנורמליות. כצפוי, שיטת ההאכלה השפיעה על יחס הזמן שהשקיע כל אחת משלוש הקבוצות באכילה, לעומת הזמן שהשקיע בביטוי התנהגויות אורליות אבנורמליות. ניתן לראות בשורה האחרונה בטבלה שהזמן הכולל שהוקדש לביטוי התנהגויות אורליות אבנורמליות היה הכי גבוה בקבוצת הביקורת, שקיבלה רק חלב בדלי, כלומר השיטה הנהוגה היום ברוב הרפתות בישראל. והכי נמוך בקבוצה שניזונה מחציר ומחלב דרך פטמה. שימו לב לנתון נוסף בטבלה. בשורה המוצגת
לא הכניסו לנתונים את הזמן בו העגלים שקיבלו חלב מפטמה מלאכותית וחציר התעסקו עם הפטמה בזמן שדלי החלב היה ריק. בשורה הבאה כן הכניסו את נתון זה. בשורה הזאת רואים שמשך הזמן שהושקע בביצוע התנהגויות אוראליות אבנורמליות לא היה שונה באופן משמעותי בין הקבוצות השונות. מכאן ניתן להסיק שלפטמה המלאכותית יתרון. אמנם ראינו שהיא לא מעלימה את התנהגות הקראס-סאקינג, אבל היא כן הפחיתה את התנהגויות האוראליות האבנורמליות באופן כללי. כלומר, במקום שהעגל יתעסק בלעיסת הגדרות, דבר אשר עלול לגרום לפצעים ולזיהומים בפה, ההתעסקות מכוונת לפטמה המלאכותית שמותאמת יותר ליניקה. אז כמה מסובך ללמד עגלים לינוק מפטמה מלאכותית? מחקר שנעשה בשנת 2018 מצא שרוב העגלים הצליחו לעמוד ולינוק בעצמם מפטמה מלאכותית, ללא עזרה מהרפתן, כבר ביום השני לחייהם. זה מחזק את הטענה כי לעגלים יש צורך בסיסי ביניקה. לאחר מכן, על העגלים שהצליחו לינוק בוצעו מבחני העדפה, בהם ניתנה לעגלים האפשרות לבחור לינוק מפטמה מלאכותית רגילה, לבין פטמה מלאכותית שעברה ציפוי בטעם או ריח מסוימים. החוקרים ראו שהעגלים הנבדקים מנסים להחליף בין הפטמות כפי שהם עושים בעת יניקה מהם. מדובר בנטייה טבעית נוספת שלא יכולה להתממש כשהעגלים ניזונים מדלי. במבחני העדפה לטעם נמצא שציפוי פטמה מלאכותית בגלוקוז מועדף על ידי העגלים בהשוואה לפטמה לא מצופה, והם אוכלים ממנה זמן רב יותר. יש לזה יישום משמעותי לעתיד המשק. כך ניתן להעלות את המוטיבציה ליניקה אצל עגלים חולים או שמתקשים לנהוג ביעילות. במקרה הצורך, גלוקוז הוא חומר לא יקר, תהליך הציפוי הוא משימה פשוטה ומהירה שלא תפריע לשגרת העובדים במשק. משיחה שערכנו עם מועצת החלב בישראל, נאמר לנו כי רוב המשקים הגדולים אכן משתמשים בפטמות שמחוברות לדליים, אך המשקים הקטנים עדיין משתמשים בדליים בלבד, כאשר ההמלצה היא כן להשתמש בפטמות מלאכותיות. בתור עוסקים בתחום, תוכלו לקחת לתשומת לבכם היבטים נוספים. האם כמות המזון ותדירות האכלות מספקות את צורך העגלים? תזונה של 3 ליטרים של חלב פעמיים ביום רחוקה מהמצב הטבעי של יניקה חופשית מהאם. מחקרים אכן הראו שכאשר ניתנה לעגלים כמות רבה יותר של חלב או אפשרות לינוק מהאם, הם ביצעו פחות התנהגויות אוראליות אבנורמליות. לסיכום, יש לספק לעגלים כיונקים שיטת הזנה שמתאימה להם על ידי פטמה מלאכותית. כך ניתנת להם האפשרות לדמות מצב טבעי, לאכול זמן רב יותר, במנח ראש תקין, תוך הפחתה בהתנהגויות לא רצויות כגון קרוס-סאקינג. כמו כן, זה מוביל לשיפור ברווחה, בבריאות ובכלכלת המשק, ולטווח הקצר והארוך ניתן למנוע בעיות בריאותיות רבות. אז בפעם הבאה שאתם מבקרים ברפת, שימו לב אם העגלים מוזנים בפטמה מלאכותית. אם לא, תשתפו את הסרטון הזה עם הרפתנים. תודה על ההקשבה.